השבועית החדשה שלנו, אופי מסקאי! יהיה ממש מטורף פה, כל שבוע אנחנו נראה לכם רגעים מטורפים שמאחורי הקלעים, סקופים, דברים מדהימים שאתם מתארת לעצמם. נראה להם מאחורי הקלעים? הכל. אתה לא רציני. רציני. יש לכם הזדמנות לראות את זה רק פה. רק. לא בשום מקום אחר. וגם כל שבוע נגיד איזה רגעים הכי ריגשו אותנו, הכי אהבנו, איזה סצנות הכי התחברנו, ורצינו לשתף אתכם היום. אני הכנתי סצנות ממש מגניבות לשבוע. גם אני הכנתי סצנות. גם אני הכנתי סצנות. גם אני. גם אני. אז בואו נתחיל. הסצנה של... הפלשמוב! אפשר לשים רגע את הסצנה של הפלשמוב? זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשם. הנה, הנה, מצאתי, מצאתי מי מאח שלי, שיר פרידה צעדים. כמו אחות, השקענו בטירוף לקראת היום צילום הזה. עשינו חזרות, הלכנו לסטודיו, למדנו את הצעדים, היה הכוריאוגרף שלימד אותנו. כן, כל הרקדנים היו שם, היה לנו מדהים, אבל מה היה? טיפה קשה. הסדרה שלנו היא סדרה שהעלילה שלה מסופרת בחורף. התחלנו לצלם את הסדרה בפברואר, ואז... הייתה קורונה, ואז חזר. שזה צולם ביולי-אוגוסט. אנחנו לבשנו מעילים וגרביונים וחולצות וג'קטים על המעילים, ומה לא בחוץ 30 מעלות. לא רואה. הזענו בטירוף. אני לא יכולה להסביר לכם בכלל כמה זה היה קשה. עוברים? הסצנה השנייה. טאם טאם טאם. זה הסצנות עם המגנט. אני ומקס מוצאים מגנט, סוחבים את המגנט, שים אותו בבית קפה כדי להרוס את המחשב. בוא נראה. בוא נראה. בוא נראה את הקטע. תעזור לי. זה כבד. אוקיי. המגנט הזה, אני יודע שזה נראה כבד, הוא היה פשוט... היה. קל ברמות. מה כבר קשה אם זה קל? הקושי זה לשחק כשזה כבד. אבל לא, אני רוצה שתסביר להם, כאילו, מה זה קל? צלחת נגיד, ותשימי עליה חמין. צלחת חמין. בואו, הסצנה השלישית? הסצנה השלישית. הסצנה השלישית היא הסצנה של החבורה הכי שווה בסדרה. החבורה שהיא באמת, כאילו, היא גם מרגשת, היא גם מעניינת, היא גם נכונה, היא גם מתאימה. חבורה של הבנות. מה? אהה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 ה
חיברו את הבלונים למין חוט דייג שקוף כזה, אוקיי? כן, שלא ראו אותו במצלמה. הוא היה ארוך, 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 וקרה משהו נורא נורא מצחיק באחד הטייקים שצילמנו, זה שהחוט דייג נכנס בין הרגליים שלי. אני נותנת למילי את הבלונים כדי שהיא תעיף אותם בשמיים, והבלונים מתחילים לעלות, לעלות ונתקעים. לא תאמינו. מה לא תאמינו? אבל הגענו לסיום של התוכנית השבועית. לא! דברי סיום. חברים, זה היה השבוע הראשון של סקאי. סימן קריאה, סימן קריאה, סימן קריאה. אתם לא יודעים מה עוד אנחנו מכינים לכם בשבוע הבא. אותו יום, אותה שעה, שחקנים אחרים... מה שחקנים אחרים? זה לא את כתב, זה ערוץ כתב? שחקנים אחרים? אבל היינו מעולים, הנחינו את זה מדהים. שחקנים אחרים יבואו לסכם לכם את השבוע השני של סקאי. בינתיים, לא לפספס אף פרק, כן? ראשון עד 53:30 בערוץ טיני. שחר, ראית